שלום לכולם, פרשת השבוע, פרשת נוח. הפרשה פותחת, אלה תולדות נוח, נוח היא צדיק תמימה בדורותיו, את האלוהים מתהלך נוח. נשאלת השאלה, למה בתחילת הפרשה כתוב פעמיים, אלה תולדות נוח, נוח היא צדיק תמימה בדורותיו, למה כתוב פעמיים נוח? היה מספיק לכתוב, אלה תולדות נוח, איש צדיק תמימה בדורותיו. למה אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק? שזה כמה וכמה הסברים. יש במדרש רבה תירוץ מבהיל. אומר המדרש, מה זה נוח? נוח, כיוון שנוח היה גם נוח לשמיים וגם נוח לבריאות. בלשון המדרש זה נוח לעליונים ונוח לתחתונים. עליונים זה השמיים, תחתונים זה בני אדם. לא כמו יש כאלה אנשים שלא יודעים לתפוס את שתיהם ביחד. מה הם עושים? או שהם נוחים לשמיים, דנו הם צדיקים ולא אכפת להם מכל סביבותיהם, ויכולים לרמוס, לדרוך על אנשים, או להפך, שהם אוהבים את כולם, מסתדרים עם כולם, ועם הקדוש ברוך הוא, השם מרחם, לא מסתדרים. על כל פנים, יש שאלה מאוד מפחידה על הפרשה. מי שיסתכל על הפרשה, מה קרה? הקדוש ברוך הוא אמר לנוח, תבנה לנו, תבנה לך ולכל בני ביתך, תיבה, כדי שתשים בה את החיות גם, וככה יהיה המשכיות לעולם, וכלמה? כי הקדוש ברוך הוא הולך להחריב את כל העולם. רק אותך ואת בניך ומשאירים ומכל חיה, מכל החיה התאורה, שבעה שבעה זכר ונקבה, ומן החיה שאין התאורה שניים דיינו זכר ונקבה. מבין. על כל פנים, הקדוש ברוך הוא אמר לו תבנה תיבה, כמה זמן לבנות תיבה? אמר לו לבנות במשך 120 שנה. כן? לא שנה, לא שנתיים. במשך 120 שנה. למה? אומרים חכמים, כדי שבני הדור ישאלו אותו כל הזמן, למה אתה עושה תיבה? תגיד, למה אתה בונה תיבה? מה קרה? וזה כדי שיהיה הרבה זמן ויראו את זה כולם וזה יתפרסם. פעם לא היה חדשות. ויתפרסם לאט לאט וזה ייקח הרבה זמן, ואז ככה אולי יחזרו בתשובה, ישמעו, יגידו לו מה קרה, ואז הוא יגיד להם, אני בונה תיבה. למה אתה בונה תיבה? כיוון שהקדוש ברוך הוא עתיד להביא מבול לעולם. למה הקדוש ברוך הוא עתיד להביא מבול? יגיד להם, כי אתם עושים מעשים רעים, ואז אולי יחזרו בתשובה. לכן הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, הרי כמה זה תיבה, 30 אמר רוחבה, זה לא תיבה כזאת ענקית הייתה, היה אפשר לבנות אותה במקסימום, היום בונים בתים בשנה, אתה יכול לבנות אותה עם ככה כמה פועלים, אתה יכול לבנות אותה גם בחצי שנה גם, למה כזה הרבה זמן, למה מהשנה, כמו שהסברנו, כיוון שכולם ישמעו את זה בשביל שכולם ישמעו וככה יחזרו בתשובה. עכשיו, מי שיתבונן, דבר מרעיל, כמה נכנסו בסוף לתיבה, נוח ושלושת בניו ונשותיהם, זהו. דהיינו שום אחד מדור המבול לא חזר בתשובה בזכות התיבה. כולם ראו אותו בונה והוא הביא להם מוסר 120 שנה ואף אחד לא חזר בתשובה. נשאלת השאלה, מה קרה? נוח. מלא היה אפילו אחד לא. כלום. שום אחד לא חזר בתשובה. מה קורה פה? ומי שיסתכל מתעצם את השאלה ממקום אחר בתנך. יש לנו סיפור ידוע על יונה. יונה הנביא, כולם יודעים, יונה בן אמיתי, שהוא היה נביא, כולם מכירים את הסיפור שלו, קוראים אותו ביום הכיפורים במנחה. הקדוש ברוך הוא מצווה את יונה ללכת לנינווה ולהגיד להם לחזור בתשובה. מה יונה בורח וכולי, למה הוא לא רצה ללכת, שזה גם ההסברים. הכל פנים בסוף הוא הגיע לנינווה כמו רצון השם והוכיח אותם ולחזור בתשובה. ומה קרה בסוף? איי איי איי, כולם חזרו בתשובה. כל נינווה, כמה שנהיו רשעים, חזרו כולם בתשובה. ומה קרה? אז גזירה התבטלה. לא מובן. יונה הנביא הלך, זה כולם חזרו בתשובה. נוח אפילו אחד לא הצליח להחזיר בתשובה. מה קורה פה? יש תירוץ מבהיל. אומרים תירוץ על פי מה שנראה בהמשך הפרשה. בפרק ז' פסוק ז' כתוב, ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי הבבול. מה זה מפני מי המבול? מה זה הדבר הזה? אומר רש"י, דבר מבהיל, מי שיקרא את רש"י לא יאומן כי יסופר. אומר רש"י, מפני מי המבול אף נוח מקטני המניה, מאמין ואינו מאמין שיבוא המבול, ולא נכנס לתיבה עד שדחקו המים. אומר רש"י, דבר מבהיל, אתם רואים, נוח היה צדיק. אבל עדיין היה לו קטניה, הוא היה מקטני המנה. מה הכוונה? הוא היה מאמין ולא מאמין שיבוא המבול. הוא לא היה בטוח בזה שיבוא המבול. איי איי איי, אומר לך ככה. לכן, נוח, אדם שרוצה להביא מוסר למישהו, הוא צריך קודם כל שהוא בעצמו יאמין במה שהוא אומר.
אם אתה בעצמך לא מאמין במה שאתה אומר, יהיה מאוד קשה לאנשים שסביבתך לשמוע אותך. יש הרבה אנשים שאומרים, למה אני מוכיח את הילדים שלי לא מקשיבים לי? למה אני מוכיח את הסביבה שלי אף אחד לא מקשיב לי? אתה יודע למה הוא לא מקשיב לך? קודם כל אתה בעצמך צריך להאמין במה שאתה אומר. אדם שהוא מדבר מן הזווה ולחוץ, לא יקשיבו לו. אולי ישמעו את זה, אבל לא יקשיבו ולא יפנימו את זה. למה? כי אתה בעצמך, בתוך תוכך, לא מאמין 100%. לכן נוח לא היה מאמין 100% כמו שאמרנו, היה מאמין ולא מאמין בעניין של המבול. הוא היה מקטני המנה, ולכן הוא נכנס לתיבה רק מפני מי המבול, כבר שדחקו המים. ולכן כל הדור שלו לא האמינו בזה גם, למה קיבלו את זה מישהו שלא מאמין, אבל יונה הנביא, הוא היה מאמין ב100% בעניין של הקדוש ברוך הוא אמר לו. לכן מה שהוא דיבר יצא מתוכו ונכנס לתוך השני. ככל שאדם מוציא זה מתוך הלב שלו, אם אדם עושה מלב אל לב, מה הכוונה? אדם שמדבר מתוכו באמת מאמין בזה, גם השני מאמין. אבל לא רק צריך גם שיאמין, צריך גם שיקיים. צריך גם שזה לא יהיה מן השפה ולחוץ. איך אומרים? ברוך אומר ועושה. גם מה שאתה אומר, כל מה שאתה אומר, אתה צריך גם לעשות. איך אנחנו כתוב במי שיראה במסכת אבות? כתוב, הוא היה אומר. מה זה הוא היה אומר? כמו שאומרים, הוא היה אומר, גם אנחנו אומרים בתפילה כל הזמן, ביהודה מנתמה אומר. ואז הוא היה אומר, אז פנים לרענם ובוש פנים לגן עדן וכו'. מה זה הוא היה אומר? שמעתי דבר מבין ממור אבי, הוא אומר, קודם כל הוא היה, קודם כל הוא היה, מה הכוונה? קודם כל הוא היה עושה את מה שהוא אמר, ואז אומר, קודם כל הוא היה, אחר כך אומר. למה? אדם שהוא לא עושה מה שהוא אומר, קשה מאוד לקבל ממנו. אתה לא יכול, לך הגמרא אומרת, קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים, אי אפשר להגיד דבר מן השפה ולחוץ. לכן, יש סיפור מבהיל, דבר יפה, מדבר על אותו עניין, שאדם צריך, מה שהוא אומר, צריך גם לקיים. לא שייך שאדם ידבע מהאנשים לעשות דבר, והוא בעצמו לא עושה את זה. מסופר על איזה אחד גנב גדול, שהוא היה כזה גנב שלא הצליחו אף פעם לתפוס אותו. הוא היה ממש מטיל אימה על כל העיר וכולם לא ידעו מה לעשות. טוב, ניסו לשרוד עם זה, אבל הגנב הלך וגדל עד שכבר התפשט מכת מדינה. פשוט מאוד לא מצליחים לתפוס אותו, אין, לא מצליחים לעלות בכלל מי זה הגנב, אין, ממש מתוחכם. המלך אמר, אם זה ככה מפיל אימה על כל התושבים, אני חייב לעבוד לראות מה קורה פה. שלח אנשים מיוחדים, יחידות מובחרות, אמרו, אתם חייבים לתפוס אותו? אין, אבל חי, אבל אני רוצה להניש אותו לעיני כל המדינה. אתם צריכים לתפוס אותו חי, אנחנו נעשה לו טיפול כמו שצריך. טוב, היחידות הלכו ובאמת עבדו על זה חודשים, בסוף הצליחו לתפוס את הגנב. איך אומרים תמיד? סוף גנב נתליה. תפסו אותו, המלך אמר, תקשיבו, אני לא רוצה שיהיה לו עונש ככה, אני רוצה קודם כל, אחרי שהוא הטיל יעשה כזה דבר לאנשים, בגללו אנשים נהרס להם החיים, אני חייב אותו מיטה, אבל לא סתם מיטה, מיטה בכיכר העיר. איך אמרנו, סוף גנב לתלייה, אנחנו נתלה אותו בכיכר העיר. ובאמת הוציא שלטים כדי להרגיע את האנשים, שכולם יראו, הנה הבן אדם הזה תלוי, אנחנו הולכים להיות רגועים. הוציא שלטים כולם להגיע לכיכר בשעה פלונית, ואנחנו ביום פלוני, בשעה פלונית, הולכים לתלות את אותו גנב, הידוע לשמצה שכולם הטיל חימתו, והטיל את היראה שלו על כולם. באמת, כולם חיכו לאותו היום, והנה מגיע היום המיוחל אצל האנשים, למה כי כולם חיכו לזה שסוף סוף יהיה להם רוגע ושלווה. מגיעים לכיכר, ולפני התליה כידוע יש במשאלה האחרונה. כן, ככה זה היה נהוג אצל בזמנם, שהיה את העניין של המיטה. היו שואלים את האדם, מה אתה רוצה לפני שאתה מת? טוב, אמרו לו, תקשיב, אנחנו יש לנו משאלה האחרונה, מה אתה רוצה? המלך בא שאל את אותו אדם, אותו גנב, מה אתה רוצה לפני שתולים אותך? אמר להם הגנב, תקשיבו, מספיק הצגתי לאנשים, אני רוצה לעשות טובה אליכם. טובה? זה הבקשה האחרונה? כן. כנראה, חזר בתשובה. מה הטובה? תקשיבו, יש לי סוד עצום, לפני שהוא נתלה, הוא רוצה לגלות אותו לאנשים. הוא לא רוצה שילך איתו ביחד עם הסוד העצום הזה. אמרו לו, מה הסוד? אמר להם, אני יש לי שיטה איך שותלים גרעין, ובאותו יום שאתה שותל, הגרעין צומח. אה, אתה שם גרעין באותו יום שותל צומח העץ? אמרו לו, כן, איך אתה עושה את זה? הוא אמר, שנייה, לא, זה תהליך, אני צריך לגלות את זה לעיני כולם, תביאו לי גרעין. הביאו לו גרעין, לא משנה של איזה פרי. אמר להם, תביאו לי צנצנת, הביאו לי צנצנת, וכל העיר מסתכלים, פלג עצום, באותו יום מגדל העץ, מה זה? כולם מחכים לזה. אמר להם, עכשיו זה השלב המסובך. מה השלב כולם חיכו? אמר, אני צריך אדם שלעולם לא גנב כדי שישים את הגרעין בתוך הצנצנת. אם מישהו גנב אפילו פעם אחת, התכסיס לא יכול לעבוד.
אמרו לו, אוקיי, הוא אומר, אז אתם מבינים, אני לא יכול לעשות את זה, כמו שאתם יודעים, שלא גנבתי פעם אחת, אבל גנבתי כמה פעמים. הכל פנים, אני לא יכול לשים את הגרעין בתוך הצנצנת, אני צריך מישהו אחר. המלך אמר, אוקיי, אין בעיה. דיבר עם ההוא, עם השר שלו, שעדו, השר המובחר, בוא נאמר, זה היה שר הביטחון. אמר לו, השר של הביטחון, בבקשה, בוא תניח. אמר לו, המלך, אני אגיד לך את האמת, את חטאי אני מזכיר היום, פעם שהייתי, לפני איזה כמה שנים, אני בטעות, איך אפשר לקרוא לזה? נראה לי, לקחתי איזשהו משהו, עזוב, לא כדאי איתי לעשות, למה? אני לא יודע אם זה יצליח. כולם מסתכלו, מה? אמר המלך, טוב, בוא נקרא לשר האוצר. שר האוצר, בוא תכניס. שר האוצר גם אמר, המלך, אני ממש מתנצל, אבל היה איזה כמה מעילות פה ושם, אני לא יודע אם בטעות או לא בטעות, השם מרחם. וואי, המלך התחיל ללחץ. ככה עברו משר לשר, עד שהגנב אמר, טוב, אני רואה, באמת יש פה בעיה, כולם גנבים, בוא נעבור למלך. המלך! אולי המלך יעשה את הגרעין. אמר המלך, אני ממש מתנצל, אני אגיד לך את האמת, ממש אני כולו נהיה אדום לבן, אבל גם אני, שהייתי קטן, ראיתי איזה שרשרת יפה שהייתה של אבא שלי, ולקחתי אותה לעצמי, מה אני אעשה? מאוד חמדתי אותה. וזה כנראה לא ילך איתי, למה אני גנב. גם אני גנבתי פעם אחת. איי, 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 מיד תפס הגנב את העמדה ואמר לכולם, רבותיי, אם אתם רואים פה כולם גנבים, מה אתם רוצים ממני? מה אתם רוצים ממני? בסוף כולכם גנבים! מה אתם רוצים ממני? ואז באמת, המלך לא היה לו מה לענות, כולם שתקו, ואז זה היה חייב לשחרר אותו. זה דבר מבין. אומנם זה סיפור, משל, לא היה ולא נברא, אבל המסר הוא נפלא. אדם שרוצה לדרוש ממישהו משהו, הוא חייב קודם כל שהוא עצמו יעשה את זה. אתה לא יכול אתה בעצמך לבוא למישהו לבקש ממנו משהו ואתה בעצמך לא מאמין בזה. מי יאמין, מי יקשיב לך? אתה צריך קודם כל שאתה תאמין במה שאתה אומר ותקיים את מה שאתה אומר. ואז על ידי כך, גם הוא יקשיב לך מי שאתה אומר לו. לכן אצל יונה, כולם יקשיבו לו למה הוא בעצמו האמין בזה. מה שאין כן אצל נוח, שהוא היה מתקנה אמנה והוא לא היה בטוח אם עבר מבול או לא עבר מבול, אז גם שהוא אמר את זה 120 שנה ברציפות והביא מוסר לכולם, אבל כיוון שהוא בעצמו לא האמין בזה בתוך תוכו, אנשים לא קיבלו את זה ממנו, והדברים מבינים. אז באמת אנחנו צריכים להתחזק וגם להתקרב להשין ברך ולדעת איך להוכיח את האנשים. מה שאתה אומר, קודם כל תקיים את זה בעצמך ואז תוכיח. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתקרב אליו יתברך בעזרת השם, שיהיה לכולם שבת שלום ומבורך ולהתראות.